זז? כן. ערב טוב, אהובי, אהובי ואהובות לב, ממש איזה זכות יש לי לפגוש אתכם פה. אני מלא בהודיה על עצם המפגש הזה, פשוט עצם ההתאספות פה. היא כבר תפילה, ואני חושב שכל אחד ואחת פה הוא הביא את התפילה שלו בתוך הלב, וגם אם אנחנו מתפעלים בכל מיני צורות. לפעמים אנחנו מתפעלים בזה שאנחנו באים למקום מסוים, אנחנו מביאים איזו אמירה כלפי החיים, וממש יש בקשה גדולה של להנחיח הערב הזה והיממה הזאת והחיים האלה, להנחיח אהבה. לבקש אהבה. זה מה שרציתי לגעת. לא שומעים טוב? מספיק טוב. זה הרגע שלך? כן. הנה, ככה שומעים יותר טוב? אפשר להוריד את הבאסטה. הנה ככה? לא, יש איזה אפקט שלך. יש איזה אפקט? כן. תודה. הנה, יותר טוב? תודה רבה. מה שרציתי לגעת הערב זה כוח גדול. שומעים טוב מאחורה, חברים? איזה כיף לשמוע ששומעים טוב, תודה. מה שרציתי לגעת הערב זה הכוח של התאהבות מעבר לאהבה. התאהבות, כן. חשבתי הרבה על המשפט שאני שומע אותו הרבה שנים, שבעצם יש עניין לעבור ממצב של התאהבות למצב של אהבה. וממש חשבתי על זה הרבה. והגעתי למסקנה שיש עניין לעבור ממצב של אהבה למצב של התאהבות. כן. גם בגלל שאני אוהב להגיד הכל הפוך. כן? זה זכות שכיוונתי, זה כיף. אשרי שכיוונתי. אז זה באמת עניין, וגם אחרי זה שוב פעם מהתאהבות לאהבה, אבל גם אחרי זה שוב פעם מאהבה להתאהבות. ואני אנסה גם להסביר את הכוונה שלי ואת ההתכווננות הזאת שנמצאת לי בתוך הלב. בעצם התאהבות זה כוח אדיר, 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 באמת אדיר. זה באמת כוח שכשאתה מתאהב ואתה חוטף איזה מין דלי נפלא של הורמונים, השתבח שמו. ואתה לא לגמרי רואה מה הולך שם בתוך כל המציאות. יש לך מלא אייקונים כאלה וכל מיני מציאות של לבבות כאלה, פורחות, אותיות פורחות באוויר, מה שנקרא. אז נכון, אולי זה לא, אולי ברגע הזה בדיוק אל תתחייב עכשיו לשום דבר. זה לא זמן, אבל זה כוח מדהים. וזה כוח כל כך מדהים שיש לו תפקיד מאוד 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 חשוב שאני רוצה לגעת בו הערב, כי הלילה זה זמן להתאהבות. וגם אם זה לא יקרה הלילה שאני אצליח להתאהב, אז אני מחבר את עצמי ללילה הזה וליום הזה, להערה של היום הזה, שהיא הערה נפלאה מאוד, שהיא קורית. יש כוח מדהים ביכולת שלי להתאהב. זה מין מתנה שהבורא העביר אותה לעולם, נתן אותה לעולם, ויש לה תפקיד. מעבר מהתפקיד הזה של להכניס בן אדם לכל מיני מלכודות, ואתה אומר, אופס, התאהבתי, ואופס, מה הלך פה, ואופס, כל מיני, ויפקחו עיני שניהם כזה. יש לזה גם כן תפקיד. זאת ההתאהבות שאנחנו מכירים בדרך כלל. אבל יש לזה תפקיד שהוא יכול להיות ממש כתפילה לאיזושהי תדירות גדולה ובקשה גדולה שהחיים שלי הם יהיה להם יותר ויותר התאהבות בתוכם. שאני ממש אלמד להפעיל את השרירים האלה בתוכי, בלב שלי, בגוף שלי, בנשמה שלי, שרירים של התאהבות, ממש. זה סוד מאוד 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 גדול.
כיוון שבדרך כלל הרגעי התאהבות שאנחנו מכירים, שאני יכול לזהות, זו התאהבות שמגיעה אחריה איזו התרסקות כזאת, איזושהי נפילת פלא שכזאת, וזה לא פשוט. ובדרך כלל החוויה שאתה חווה אחרי שאתה מתאהב, היא חוויה שאומרת, אין לי כוח לזה יותר. אין לי כוח לזה יותר. אין לי כוח, אין לי כוחות לזה. אין לי כוחות להתאהב. אין לי כוח להתאהב בזוגיות, אין לי כוח להתאהב בחיים, אין לי כוח להתאהב באלוהים. כל הדברים האלה דפקו אותי. השתבח שמו. כי אנחנו רגילים באמת שההתאהבות היא נתקעה אותי מהמציאות שאני הכרתי, ופתאום חשבתי שנרפאתי, אמרתי, וואו, זהו, אני בן אדם בלי כעס, אני בן אדם שמח, אני לא הייתי בן אדם שמח, והנה אני בן אדם שמח, אני נרפאתי, I'm cured, השתבח שמו, ואני עובד על האנגלית שלי לאחרונה. ואז פתאום יש שקיעת ההורמונים הקדושים, והעננים זזים פתאום, ואתה פתאום מתחיל לאט לאט לחזור להיות עצבני וחסר סבלנות ועייף כבראשונה ולא מאושר. וזאת נפילה, זאת נפילה כואבת, כי יצאת, היה לך חוויה חוץ עצמית כזאת, ביקרת באיזה עולם אחר, ופתאום חזרת לעולם שלך ואתה אומר, וואו, זה מאכזב, הסיפור הזה. אני יכול להתאכזב, ממש, להתאכזב על הבן זוג שלי, שהתאהבתי בו, כי הייתי בטוח שהוא יהיה רופא חול בשר ומפליא לעשות. ואני יכול להתאכזב מהקדוש ברוך הוא, שאני התאהבתי בו, ואני פתאום מבין שזה הרבה יותר מורכב מאיך שאני חשבתי. ואני יכול להתאכזב מבני אדם, מההורים שלי, מחבר טוב. להתאהב, אנחנו מכירים את זה באמת מול בין, במימד של זוגיות, זה באמת מדהים. אבל זה מופיע בכל כך הרבה מרחבים, וברגע שנדלק לך הכפתור של ההתאהבות, אז זה פשוט הוא במצב של עירות, ואתה פתאום מתאהב. אתה מתאהב, אתה יכול לנשק מדוזות. וממש כזה. אפשר לצייר את זה בראש, זה מזעזע. לא כדאי לצייר את זה בראש. אתה מתאהב ביקום, כי מישהו העיר לך את הפלא הזה שנקרא להתאהב, וזאת מתנה כל כך גדולה, שהיא מתנה גדולה, ויצאתי עם מסקנה מהחיים, שזאת מתנה טריקית ומסוכנת, ואני צריך, נשמרתם לנפשותיכם, הדבר הזה. אני רק אזהה בן אדם שאני יכול להתאהב בו, אני אקח את הרגליים שלי ואני אעוף משם. אני לא עשיתי איזה קומפרס כזה ללב שלי, שעד אוקטבה מסוימת הוא נפתח, וזו אוקטבה מאוד מאוד נמוכה, כדי לא להיפגע. לא בא לי להיפגע שוב פעם. ואני מוצא את עצמי בונה איזשהו מבנה של חיים שהוא בנוי על איזושהי תנועה של בגרות. ואני אתפור על זה גם אידיאולוגיה שאומרת, בוא נתבגר. אבל יש פה סוד, סוד גדול, בהתאהבות. בהתאהבות יש סוד של פריצה. בהתאהבות יש יכולת לצאת מתוך המעגל שאליו, שבו אני נמצא. נכון שאני יוצא אליו באופן זמני, ואחרי זה אני חוזר לחיים שלי, אבל היציאה הזאת היא מאוד מאוד משמעותית אם אני לא אקח אותה לכיוון של אכזבה. זאת אומרת, הניסיון של ההתאהבות הוא דווקא הרבה ממנו קשור לאיך אני, לאיזה חוויה אני מאמץ בחזרה של החיים. האם חוויה שאומרת, אז כל זה לא היה אמיתי, או חוויה שאומרת, לא, זה היה מאוד אמיתי. ואני הולך להכניס קצת מזה, מהרושם הזה, מה שנקרא בספרי המקובלים, רשים ורושם, של החוויה המדהימה הזאת שחוויתי שהיא לא הייתה שלי, אבל היא כן הייתה שלי, היא לגמרי הייתה שלי. ואני הולך להכניס קצת, כי אני רוצה להיות בן אדם מאוהב, כי יש לי בקשה פנימית כזאת.
כי נכון, אני יכול לוותר על החלום הזה, להיות בן אדם מאוהב, אבל אני יכול גם לבחור לא לוותר עליו. פלא גדול. ואני רוצה לבחור לא לוותר עליו. בתוך ההתאהבות יש עולם שלם של תמימות, של תום לב, של תמימות הלב, וזה עולם מדהים. וזה, בתוך התמימות הזאת, הגעתי ככה לאיזו סיטואציה ונכוויתי בה, ואני אומר, זהו, אני לא, אני מוותר על התמימות ואני מוותר על ההתאהבות. הבקשה שלי היא, היא לשנות את כוח ההתאהבות שלי משנה לשנה, כי כן עברתי דברים וכן התבגרתי וכן גדלתי, אבל אני יכול עם זה ללמוד איך להתאהב. פלא גדול. רבי נחמן הוא מדבר על שני מודלים של אנשים, אולי לא במילים האלה בדיוק, אבל שני מודלים של אנשים שנפגעו מאהבה. מודל אחד הוא המתאהב האינסופי. הוא כל הזמן מתאהב, הוא מתאהב, בעצם הוא ראה את המלצרית עוברת, עוברת, הוא אומר, וואו, זהו, זהו. החיים שלי משתנים לחצי. עד שראיתי את המלצרית הזאתי, ומאז שראיתי את המלצרית הזאתי. זה סופי, הדבר הזה. מתאהב חסר תקנה. אחרי זה הוא יוצא מהזה, והוא כולו שם בלב, עם ה... בלב שלו. הוא שר שירים בצרפתית, ובגרוזינית. הוא עף על עצמו, הוא ישיר בכל שפה שיש. ואחרי זה... ואחרי זה הוא יתאהב בעוד 10 אנשים במקביל. ויחווה מזה בכל פעם, ויתרסק מזה עם הראש ישר כל פעם מקומה מאוד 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 גבוהה ועד רצפה מאוד מאוד נמוכה. וכל פעם הוא ייפול באותם סלטות שיש. פלא גדול. הוא קורא למודל הזה יתרו. שנקרא מאמין לכל דבר. פלא גדול. ויש מודל אחר. שגם נפגע מחוויית ההתאהבות, והוא אומר, אז זהו, אז אין אהבה בעולם ואין התאהבות בעולם, וכשאין התאהבות בעולם, אז גם המושג אהבה, הוא מקבל משהו מאוד מאוד, מאוד נסתר, מאוד עייף, מאוד רדום. איזה משהו ממש תמצית קטנה מאוד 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 של אהבה, שאין בה חיות. כי ההתאהבות היא מחייבת אותי להיות קצת דרימר, קצת חולמני. וכשאני נכוויתי מזה ואני אומר, אני לא הולך להיפגע יותר בחיים שלי מבני אדם. אני לא הולך, יצאתי מהמסקנה הזאת, אני לא הולך לעשות לעצמי את זה יותר. זה מודל, זה נשמע מלחיץ, אבל זה מודל שנקרא המלאק. כן, זה לא ככה. אל לפחד שלא אקח את זה ככה. לא הבן אדם חס ושלום המלאק, וגם לא יתרו. בן אדם זה האדם. אבל הנקודה הפנימית שהיא בעצם החליטה לבחור, נקודה שבתוכי, שהחליטה לבחור בלסגור את עצמי לחלוטין למימד הזה, ולהיות האדם הבוגר, המתפקד, ובעצם הלא חי. אני ניזון מדברים אחרים. הכאב שלי, כשאני מוצא את עצמי בעצם כבר לא מאמין לאהבה, זה שמשהו מת שמה. מבחינה מסוימת, וככה רבי נחמן מסיים אחרי שהוא מביא את שני המודלים, עדיף לך להיות יתרו. עדיף לך להיות מתאהב חסר תקנה. דרימר בלי תקנה, עדיף לך לעבור כל פעם את הקריסות האלה, מאשר לוותר על אהבה. עדיף לך. כי בטווח הרחוק, המתאהב החסר תקנה ימצא את הדרך להתברר בהתאהבות. אתה תעבור שם סלטות של החיים, אבל לא... ויתרת על לאהוב. ואהבה היא דבר שתמיד עובר למידה. תמיד, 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 תמיד עובר למידה. וגם התאהבות היא עוברת למידה. איך אני לומד להתאהב ולצאת מכל מה שאני מכיר, וכן לעוף שמה, וכן לעשות את זה עם הבן אדם שזה עושה לי טוב לגוף שלי, שהגוף שלי הוא לא מתנגד עם כל העזרות וכל ההתראות. וכל ההזעקות שיכולים להיות, ואיך אני לא מכאיב לעצמי, ואיך אני לא
בוגד בעצמי, כי בעצם זה הכאב העמוק שקרה בהתאהבות שהכאיבה לי. מהו הכאב העמוק? שאני בגדתי בעצמי. פספסתי שם אותי, וממילא גם פספסתי שם אותך. אז אני לא רוצה יותר. אז אני כבר מעדיף שלא יהיה לי את החוויה הזאת, מאשר שיהיה לי את החוויה של הבגידה הזאת, של הנטישה הזאת, שנטשתי את עצמי. אבל לא, זה לא עדיף. כי יש עוד אפשרות לא לוותר על החלום הזה, אבל להגיד, הוא קיים, ועוד לא מצאתי אותו. אני עדיין מסתובב שם סביב האקווריום הזה, מחפש את הפתח, פלא גדול. אני לא יודע מאיפה המשלים האלה. אקווריום מחפש את הפתח. זה לא באמת. לא, כן, הפתח הוא מלמעלה. פלא גדול. פלא גדול. זה ממש מתנה מדהימה להסכים להתאהב. יש פה, יש שאלה מאוד מאוד עמוקה. שאלה מאוד מאוד עמוקה שכדאי לשאול אותה פעם בכמה זמן. מתי התאהבת בפעם האחרונה? מתי התאהבת בפעם האחרונה? אם התשובה היא 10 שנים ומעלה, אז הכל בסדר, קודם כל. זאת אומרת, אין פה בסדר ולא בסדר בסיפור הזה. אבל יש פה כן איזושהי תפילה שאומרת, אז משהו, בעצם הלב הוא קצת בנוי על מציאות שאם אני לא מעשה אותו, ואם הוא לא, אם השריר הזה לא, אם המנגנון הזה לא לחצו אליו כמה וכמה פעמים, אז הוא מתקשה, הוא נעצר. ואם אני מגלה שהתאהבתי, והתאהבתי לא נכון, אבל וואלה, התאהבתי. זה אומרת שנגעתי בשמיים. בן אדם, נגעת בשמיים, זה מדהים. זה מדהים. זה אומר שאתה חי. נכון, אתה חי עם מלא פשלות, עם מלא טעויות. אשתי הפלא אומרת, אנחנו עושים טעויות מפוארות. כן, זה משפטי הערה. צריך להוציא פעם, כן, הערה פלא. צריך להוציא פעם משפטי הערה, אז... אנחנו עושים טעויות מפוארות, גרנדיוזיות, קיצוניות, פלא גדול. נכון, וטעיתי, אבל לא יכולתי אחרת. וכן, אני ארצה ללמוד. אני לא רוצה להיות, אני לא רוצה לחוות את ההתרסקות הכואבת הזאת. ממש לא. אבל אני גם לא רוצה לוותר על ההתאהבות, כי זאת מתנה שיכולה באמת לשנות לי את החיים. כי התאהבות היא הכוח שלי ללכת מכוח לכוח, ממימד למימד. היכולת שלי לצאת מהמעגלים של החיים שלי היא על ידי התאהבות, פלא גדול. אני בונה איזושהי קומה מסוימת של מעגל של אהבה בתוך החיים שלי, שיש בו המון דברים טובים, והמון דברים גם בתרדמה. וההתאהבות היא מזכירה לי שיש התאהבות. התאהבות זה דבר שגם בן אדם יכול לחוש אותו עם הבן זוג שלו, עם הבת זוג שלו אחרי הרבה מאוד שנים, להתאהב בו. פשוט לי לעצור ולאפשר לזה לקרות, להתאהבות הזאת. אם אני לא מאפשר להתאהבות הזאת לקרות, אז האהבה שיש לי היא נרדמת. פלא גדול. זה כמו להגיד, בוא נלמד איך אני עובר עכשיו מהתאהבות לאהבה, איך אני עובר ממצב של חיים סוערים, מרגשים, מלא הרפתקאות, תענוגות ופסיכיות לגמרי, לחיים מיושבים. שאתה, יהיה לך שמה את הקביעות שלך ואת הדברים הקבועים שלך. אני לא רוצה ללמוד את זה. לא בשביל זה באתי לעולם. ברור שזה יעזור לי קצת בפסיכיות של החיים. בוודאי שזה יבוא לי בטוב, ובוודאי שיש לי ללמוד איך לעבור ממצב כזה למצב כזה. אבל גם יש לי ללמוד להשתעשע ולא למחוק את השריטה המדהימה שאיתה נבראתי. פלא גדול. כי כל אחד ואחת מאיתנו נברא עם שריטה נפלאה מאוד.
אכן, אהוי, כמו שנאמר. שמע. וזה כל כך כיף לגלות שהשריטה הזאת יש לה מקום, זה הכלי להתאהבות שלנו. זאת מתנה מדהימה. תשמח במי שאתה. תתאהב בעצמך, תעוף על עצמך. כשאני מתאהב, אז אני מחדיר לעצמי איזשהו מידע שדברים יכולים להיות אחרת. וזו אולי המתנה הכי גדולה שיכולה להיות. להתאהב, להתאהב זה גם יכול להיות בילדים שלך, זה יכול להיות באנשים שאתה רואה, זה יכול להיות בחיים. פלא גדול. יש לנו בקשה שהתורה שלנו תהיה לשם שמיים. לגעת בשמיים, זה לא תורה שאני מבקש אותה לשם להיות יותר סחי. זאת לא הבקשה שלי, כשאני בעצם מבקש, למה אתה רוצה בעצם אהבה? כי אני רוצה להיות יותר סחי. אה, מצוין. זה באמת רעיון מצוין. אתה יודע, זה באמת כדאי לך. כאילו, זה הדבר הכי כיף בעולם. פלא גדול. אני מבקש לשם שמיים. אני מבקש את זה כדי להגיע יותר, כדי שהרף של החיים שלי הוא יהיה יותר גבוה. ואני חושב שזה אחד מהסימנים שלנו, על אף זה שהחיים מורכבים ומלאים בכל מיני ומיני ומיני. ונכון שבהתאהבות ראשונה שקורית לאדם כשהוא מגיע לעולם, אז הוא שוכח שהחיים מורכבים, וזאת תהיה אולי הדיסוננס הכי כואב שיכול להיות, ויכול להרחיק אותי אחרי זה מהחיפוש הזה. גיליתי שהחיים מורכבים ומלאים גם בכאב, במלנכוליה ובהכל. אבל גם גיליתי שאני יכול להעלות את הרף ואת הבקשה שלי מול החיים לחיים של אהבה והתאהבות. והתאהבות, אם אני רוצה לחזק את ההתאהבות שלי בחיים, זה חלק ממנה זה לחזק את התמימות שלי בחיים. כי הם באים ביחד. תמימות והתאהבות הם חברים הכי טובים שיש. ואני לאט לאט לומד להחזיק את התדר הזה ואת האנרגיה המדהימה הזאת של התמימות, ושהיא לא תחבא את הרצון שלי להיות פה באדמה, בקרקע, אבל שאני גם לא אעזוב אותה. פלא גדול. זה זמן להתאהבות. שני דברים מאוד מאוד חכמים שהבת שלי אמרה לי בשבועיים האחרונים. באמת שני דברים מאוד חכמים. אחד, היא אמרה לי שאם אני רוצה להיכנס לאיזה מקום ויש שם לחצנים כאלה של מנגנון כזה של נעילה ואני לא יודע מה הקוד, אז להסתכל על הכפתורים היותר שחוקים. אין דברים כאלה. אמרתי, יו, מה זה המוח הזה? היא כל הזמן ככה, חופרת בכל מיני דברים, ופעם בכמה זמן היא מביאה לי איזה השגה. וההשגה השנייה שאמרה לי, אמרה לי, גיליתי שכמו שאני מאמינה לדיבורים שאנשים מדברים אליי, אני יכולה להאמין לדיבורים שאני מדברת אל עצמי. וואו. וואו. אמרתי לה, תודה. תודה. אהוי. אהוי לגמרי, באמת אהוי. כי נכון, העולם אומר לי המון המון דיבורים, אבל מה עם הדיבורים שאני אומר לעצמי? למה לאיש הזה אני יכול להאמין, ולאיש הזה אני יכול להאמין, ולי אני לא יכול להאמין? למה אני סגרתי את הדלת אל עצמי? זה מדהים. כי באמת, המסר שאני אקבל מהחיים, הוא אור חוזר למסר שאני נותן להם. כי ברגע שיצאתי מנקודת הנחה שהחיים אין בהם התאהבות, וההתאהבות משמעה לאכזב אותי, הם באמת, זה כל הזמן מה שיקרה. החיים זה עד של מה שאני יודע. אבל אם אני מגלה ידיעה שהיא יותר טובה, הם יחזירו לי את העד הזה. פלא גדול. בט"ו באב,
אחד מה... קרו הרבה דברים בט"ו באב, וחז"ל אומרים שלא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב ויום הכיפורים, פלא גדול. ממש משווים בין שניהם, בין ט"ו באב ליום הכיפורים, שבהם בשניהם בן אדם היה מוצא את האהבה שלו, פלא גדול. יום כיפור. יום כיפור זה זמן שכשבית המקדש היה קיים, אנשים היו מחפשים את ההתאהבות שלהם. ואני חושב שבאמת התאהבות זה ודאי קשור גם לזוגיות, אבל זה גם ודאי קשור לבן אדם שכבר יש לו זוגיות. היה קורה משהו, משהו היה קורה בט"ו באב. הערה של כתר נפלא, של התעוררות של אהבה שהייתה, שהסכימה לשבור משהו. היו מפסיקים להביא את עצי המערכה לבית המקדש, זה היה נקרא יום תבר מגל, שהיו שוברים בו את המגל. תבר מגל, שבור את המעגל. פלא גדול. יום תבר מעגל. יום שאני שובר את המעגל, כי זה מה שקורה בהתאהבות. נשבר לי המעגל. ואחרי זה יש לי את הניסיון, כי אני אחזור לחיים שלי, למעגל שחזרתי אליו, אבל זה לא באמת אותו מעגל. השתניתי. וזה הסוד של ההתאהבות, להאמין שמשהו בתוכי הסכים להשתנות. פלא גדול. כל פעם שאתה עובר, שאת עוברת התאהבות, קורה משהו. גם אם ההתאהבות הזאת היא לא צלחה פרי של וואלה לנצח, קרה פה משהו. שואלים למה למה בברית מילה יש, למה כשתינוק נולד יש שמחה? תינוק או תינוקת, לא משנה. למה כשתינוק או תינוקת נולדים יש שמחה? הרי יודעים שהבן אדם הזה יגיע וחס ושלום ימות. אז אם אתה כבר יודע שזה ייגמר, אז מה אתה שמח? זה מין שאלה פולנית כזאת, שאומרת, מה אתם שמחים? הוא ימות. בסדר, עוד 70 שנה, 80 שנה. בן אדם ימות, זה ייגמר. ועונים על זה, שמחה בשעתה, וכאב בשעתו. וזה מה שקורה בכל התאהבות. שמחה בשעתה וכאב בשעתו. זה מה שיש לנו בכל קשר. כל בן אדם הוא, שנמצא פה בחיים, הוא ימות. זה נקרא אלמא דפירודה, עולם של פרדות. זה העולם שלנו, אנחנו יודעים איך כל הזמן להיפרד, כל הזמן אנחנו מתרגלים את זה. בן אדם לפני השינה הוא מתרגל להיפרד, כי הוא יודע ש... יבוא יום, וגם אני אפרד מפה. אז מה, אני עכשיו בעצם אכאב, אני אגיד, וואי, אז מה זה שווה בעצם? איזה מין עולם זה ג'נדה, ונדה, חורדה, סנג'ס. כל מיני כללות בג'יבריש. מודל כללות בג'יבריש. או ברכות בג'יבריש, לא משנה. איזה מין עולם זה, אם זה נגמר, אבל זה בדיוק הפוך. איזה מתנה, זה כל רגע שאתה זכית לאהוב בעולם הזה, זה מתנה נצחית. כל רגע. פלא גדול. בעולם הפרדות, אתה מעריך כל רגע של אהבה כי הוא נצחי. הוא לעולם לא יילקח. הוא יישאר לך בתוך הלב. והבגרות האמיתית שלי היא זו שתאפשר לי להגיד, נכון, היה שם כאב, אבל נכון, היה שם אהבה. פלא גדול. זאת מתנה אינסופית. זו אולי המתנה שמבקשת ממני כדי להצליח להתאהב שוב פעם, זה העיניים האלה שמסכימות להגיד, הייתה שם שמחה בשעתה וגם כאב בשעתו. אבל בדרך כלל הטוטליות שלי והדיכוטומיות שלי אומרים, רגע, אז זה טוב או רע? היי, איש, תגיד, אתה איש טוב או איש רע? אתה מהטובים ומהרעים? לא הבנתי. אבל כל אחד מאיתנו, תתפוס אותו בסיטואציה אחת, הוא מלאך השם צבאו, תתפוס אותו בסיטואציה אחרת, הבן אדם זוועה, אי אפשר להסתובב לידו, נוראי, גיהנום של בן אדם. אתה מכיר, אתה רואה איזה מלאך, מה איזה מלאך? גיהנום. לא, מלאך, לא, גיהנום. לא, מלאך בשעתו, גיהנום בשעתו, הכל בסדר. אנחנו, זה היצור המדהים שנקרא בן אדם. כמאמר הרב קוק, עלה למעלה, עלה. כי זאת הבקשה שלי מהחיים, נכון, אני חי כרגע באיזשהו מקום מסוים, אבל לא, אני לא אעשה מזה אידיאולוגיה. אני לא אבנה עם זה משפטים שנקראים, ומשפטים בא לי ידעום. כל אלה משפטים שלא חקרתי אותם.
זה נקראים משפטים בל ידעו. איך הלב של דוד המלך זורק פסוקים כאלה בעצבים, משפטים בל ידעו. הללויה. נמאס לי מכל המשפטים בל ידעו, הללויה האלה. כי באמת, כמה משפטים בל ידעו אתה יכול לדחוס לעצמך במוח. אתה כל היום שלך תחון עם משפטים בל ידעו. כל מיני תיאוריות בל ידעו, הללויה כאלה, על החיים. כל משפטים בל ידעו על איך בני אדם צריכים להיות. ומה זה האיש הישר? זה איש אחד, וזה אני. ואני לא רוצה לחיות אני לא רוצה לחיות בקומה הזאת. לא רוצה לחיות בשכונה הזאת, אני לא רוצה להיות במרחב הזה. זה לא הציפייה שלי מהחיים. פלא גדול. פלא גדול. והתאכזבתי, התאכזבתי מציפיות, התאכזבתי מהתאהבות, התאכזבתי מכל הדברים האלה, התאכזבתי. אבל אז נבנו להם משפטים בל ידעו, שמהאכזבות האלה הם יצרו אידיאולוגיית חיים רקובה. וברגע שיש לי אידיאולוגיה על הדבר הזה, שמה יהיה סופי בעצם. אני מסתכל על המשפטים האלה, ואני אומר, וואו, הם מעלים, הם יעלו את החיים, הם מקרבים לשמיים, הם לשם שמיים. בט"ו באב היו, כתוב שבנות ירושלים היו מחוללות בין הכרמים. וכרמים זה הנקודה של הכרם, של הכרם היה לשלומו, של ההתאהבות. זה קווים ישרים שיוצאים מתוך המעגלים, מחוללות זה המעגלים. הם היו כל הזמן יוצאות מתוך אהבה להתאהבות. והם היו אומרות, בחור, סנה עיניך, תרים את העיניים לשמיים, תאמין בהתאהבות. פלא גדול. ההכרח של החיים, יש אמירה מדהימה של הרמח"ל שאומר, ההכרח לא יגונה. תמיד יערה אומרת, יגונה, יגונה. בטח יגונה. באסה של הכרח זה. אז נכון, יש המון דברים, מבחינה מסוימת, אם אני בוחר בתמימות, אני בוחר לא להיות במושלמות. לא סתם רבי נחמן מספר על התם, מהסיפור על החכם והתם, שהיה תופר מנהלים, היה תופר נעל משולשת, כלומר לא מושלמת. הוא היה מאוהב, הבן אדם היה מאוהב. מה זה מאוהב? מאוהב בצלחת אורז שלו, מאוהב בבגדים שלו, מאוהב בקירות, ובגלל זה הוא כל הזמן השתנה. ההתאהבות היא הצופן שלי לעבור שינוי. פלא גדול. אאוץ'. זה הצופן שלי לעבור שינוי, וזה דבר מדהים. אני מוצא את עצמי גם, בתוך עצמי, חווה מול החיים את המקומות של, באמת של דיבורים של תמימות, שאני חוויתי, אני למשל חוויתי באופן אישי את החוויה הזאת מול חתונות. אני הייתי, מי שמכיר אותי הרבה, לתקופה ארוכה, אז זכיתי לערוך לא מעט חופות למיניהם. וזה היה אולי אחד מהדברים הכי מרגשים שקרו לי בחיים. והרבה בעצם, מהזוגות שחיתנתי, בעצם אחרי זה רצו לאכול אחד לשני טרס. פלא גדול. וכל פעם שזה קרה, אז אני ממש הרגשתי את הכאב של, את הכאב של האכזבה הזאת, גם שלהם וגם שלי, מהחלימה הזאת שהייתי בה. ואני יודע שחלק מדהים גם מהדברים שהיו במערכות זוגיות הכי כואבות שיש, שהיה שמחה לשעתה וכאב לשעתו.
לא היה חיבור אחד שלא היה לו תפקיד, שלא היה לו עניין, שלא היה לו איזה קפסולה אמיתית. כי אם לא, זה לא היה קורה. ונכון, זה לא החזיק מכל מיני אלפי ורבבות סיבות שיש, שלא לא חסרות. המציאות שבה אני פוגש את הסתירה הזאת היא בעצם בין התמימות שלי שהיא נוגעת בגבול הנאיביות לבין החיים, היא קוראת לי בעצם, נכון, תגדל ותתבגר ותצמח, אבל אל תוותר על ההתאהבות, על החלום הזה. חלק מההתאהבות זה להיות חולמני קצת, להסכים להיות קצת בחלימה, לאפשר לחלימה להיות חלק מהחיים שלך, כי באופן עקרוני, מה שהדרישות של החיים לאדם זה שהאדם יהיה האדם המתפקד. זאת אומרת, אם יש את החיים שלך, שלך, את הדמויות שנקראים הטוקבקיסטים שלך, כל אחד יש לו בחיים איזושהי קבוצה של הטוקבקיסטים שלו, ככה. אנשים שואלים מה אתה עושה, וזה יכול להיות דודות שלך, דודים שלך, סבות, סבתות, כל מיני, שכן טוב, מישהו שדואג לך באמת. זה ששואל אותך, זה שמבקש ממך לתת דין וחשבון על חייך, מה ירגיע אותו? שידע שאתה מתפקד, שידע שיש חווי לפחות על איזה 10-12 דברים שהוא שם. ואם לא, הוא מאוד ידאג לך. מאוד ידאג, פלא גדול. אולי אפילו מרוב דאגה הוא הזמין עליך רווחה. פלא גדול. כן. הדאגה של הקולות האלה היא דאגה של לראות איך אני מתפקד, שבאמת בעיניי בן אדם מתפקד זה כבר בן אדם שאני סוגד לו באופן עקרוני. אני אומר את זה בתור בן אדם שהוא חצי מתפקד, אם לא רבע, אם לא שליש. זה באמת דבר מדהים, אבל זה לא... אבל זה לא... זה לא... אני מוכן לוותר על חלקים גדולים של זה, ולא לוותר על האמונה שלי בהתאהבות. וכדי להיות אוחז באמונה הזאת של ההתאהבות, אז הרבה דברים לא יהיו מושלמים. אבל אני אוהב אותך. אני אוהב את החיים. אני אאפשר להם גם לא להיות במושלמות הזאת שאני ציפיתי. אני אאפשר ללב הזה לפרפר, ואני לא אעצור אותו. אני לא אעצור אותו. יגעת ומצאת תאמין, פלא גדול. יגעת זה בדיוק התנועה האינסופית, זה היגיעה שלנו, בין נגעת לבין התגעגעת. זה נקרא יגעת, פלא גדול. זה היגיעה שלנו בחיים, בין לגעת לבין להתגעגע. זה היגיעה שלנו. זה פיין טיונינג שכזה בין המציאות שאני כבר מתגעגע, אבל אני גם נוגע. יגעת ומצאת, זה תכניס לאמונה שלך. כל שאר הדברים, אל תאמין. יגעת ולא מצאת, אל תכניס את זה לאמונה שלך. אל תכניס את זה לאג'נדות של החיים, כי אנחנו מלאים באמונות. תבחר טוב טוב מה להכניס למשפטים שעוברים לך בראש, כי אני אומר, וואו, נכון, אני עכשיו במצב כזה וכזה, אני עכשיו מרושש, או אני עכשיו בלי אהבה, או אני עכשיו בלי ככה, אבל זה לא כי, וואלה, זה מגניב להיות מרושש או בלי אהבה או זה. לא, זה מגניב להיות עם הכל, אבל ואני גם מאמין שהכל יגיע. ויש לי שם יגיעה של געגועים קטנים ונגיעות קטנות. וכשאני מצליח לגעת במשהו קטן, אני אומר, את זה אני לוקח, זה שלי. פלא גדול. פלא גדול. זה התאהבות. הילדים שלי, הבנות שלי, נסעו עכשיו לגיסי הקדוש, בזמן שאני באתי לפה. ולא היה לנו מזוודה. הם רצו נורא מזוודה. אחת מהבנות שלי
ממש היה לה עניין עם מזוודה, היה לה כבר בראש איזה עניין, מזוודה, והיא טיפוס כזה, היא בן אדם של יש לה עניינים בראש, וזה פשוט יש לה את העניינים האלה בראש, אז הם הלכו לעשות איזה מסע חיפוש לקנות שם באזור, ברחוב שלנו, זה לא היה מזוודה לקנות באזור שם, לכבוד המאורע הזה, וחזרו הביתה. וממש כמה שעות לפני שיצאנו, הלכנו עם ליבה, מי שזוכרת ליבה הידועה, כלבה שלנו, הפלא. וליבה, הבת שלי הלכה איתי ועם ליבה יצאנו החוצה, איך שאנחנו יוצאים ליד הפח זבל, יש שם איזה מזוודת ענק, ענק. אז היא אומרת לי, תסלח לי רגע, זה בשבילי. כאילו קיבלה, זה היה לה ברור, אמרה לי, אני חיכיתי לזה שזה יגיע. אמרתי לה, אני לא, בונה, זה מגניב. זה פלא גדול. וממש כל כך התרגשתי מהמקום, מההתאהבות, שהיא לא נפגעה. ואמרתי לה, דעת מה, כמו שככה קיבלת את המזוודה שלך, שכל המשאלות הלב שלך יהיו ככה, במציאות שתגידי, זה בשבילי. ככה בקטע כזה, היא באה, לקחה אותה, נתנה לה איזה שתי דפיקות מהצד, בדקה את הריצ'רד של המזוודה, אמרה, מצוין, לקחה את זה הביתה, נקטה את זה, שמה על זה אולי 30 או 40 מדבקות, לא יודע כמה מדבקות, כי הכל אצלה זה ככה, קטע כזה של דקורטיבי, וזה היה באמת סיפור פלא. משהו שם היה פתוח בתקשורת שלה עם הבורא, עם היקום, עם המציאות, שזה יהיה ממש מחוץ לבית שלנו. ונכון שהחיים לא תמיד ככה מחייכים לך, כי לפעמים אתה עומד בטרמפים ככה, ואז לאט לאט היד שלך הייתה בהתחלה כאן, אחרי 5 שעות כאן, אחרי 5 שעות כאן, אחרי זה כבר יורד לפה, ואז אתה אומר, טוב, אני אלך לעשות רישיון נהיגה. שככה דרך אגב אני עשיתי רישיון נהיגה. מה שגרם לי לעשות רישיון נהיגה. כשראיתי שזה כבר לא מצחיק אותי יותר. הקטע הזה של לעמוד שעות בטרמפיאדות, ואף אחד לא שמה. ונכון שהחיים, הם פתאום מפגשים אותנו עם איזשהו אמת מסוימת, וחשוב להגיד אותה, וחשוב לגלות אותה, וחשוב להתבגר איתה, וחשוב לא לבחור איזה, השתבח שמו איזה אביוזר לחיות אותו את חייך, או איזה משהו לא נעים לחיות אותו את חייך. לגמרי חשוב להסיק מסקנות ולמידות, אבל לא להתאכזב מהסיכום הקטן שלך בינך לבין הבורא. אל תתייאש מזה, כי יש בזה סוד. בפלא יש סוד. צפת היא עיר של פלא. אני בגיל 18 הגעתי לצפת והתאהבתי. קודם כל התאהבתי פשוט במה שהולך פה. אמרתי, מה זה הקסם הזה? יש פה איזשהו קסם. לאט לאט התנתקתי, כפות רגליי הלכו כמעט באוויר רוב הזמן שהייתי פה. אני מודה. כשאשתי פגשה אותי, היא סיפרה לי שזה היה בחורף. אני הייתי עם איזשהו בגדים מאוד אווריריים, והיה לי מאוד קר, כי לא עלה בדעתי שאני צריך סוודר. כי לא, פשוט לא הייתי שם, זה לא היה הסיטואציה. זה היה הסיטואציה, בן אדם באיזשהו זון אחר. זון זה ער ונוקבה. כל הזון אחר, מציאות שאתה באמת, קצת באיזה, אתה באטמוספירה אחרת. ולאט לאט באמת, ובאמת פגשתי גם את יערה, ועוד פעם עפתי עוד כמה, פתאום קיבלתי עוד איזה סוכריה כזאת לעוף, עוד כמה מטרים מעל האדמה, ויערה היא לא בדיוק הבן אדם שאיזן אותי, או שאני איזנתי אותה. זאת אומרת, זה מין גילוי שכל פעם אחד מגלה לשני כמה אתה יכול להגזים יותר. פלא גדול. באמת פלא גדול. כן. עד כדי כך שהבן שלי אמר לנו, אני יודע שנראה לי שכשאני אתחתן, אני אתחתן עם אישה שהיא באה מבית נורמלי. אמרנו לו, מה זה נורמלי? הוא אמר, קודם כל זה קומה מאוד גבוהה בבניין, זה עבודה מאוד קבועה, וזה אנשים שמאמינים בקורונה. ש...
שלוש הגדרות בעיניי. פלא גדול. אז נכון, אז יש לנו ארבעה ילדים עם שני הורים מופלפים לגמרי, חלוטין, שנותנים להם את, את מה שהם זקוקים לו ברמה מסוימת שאנחנו מנסים, מאוד, מאוד מאוד מנסים. לפי היכולת שלנו לרדת לאדמה, לקרקע, לעולם, אבל אנחנו לא מבטרים על האסנס של החיים שמאפשר לי להיות. אני לא אוכל להיות ספורטיבי אם זה מכאיב לגוף שלי. אני לא אוכל, כי אני אוהב אותו. כי הוא חבר שלי, אני לא יכול להיות לו עכשיו פתאום באיזה נקמה כזאת. אז אמרתי לו, לא נורא שאתה כזה נבח. אני אוהב אותך ככה, כמו שאתה, אתה מותק, אתה, אני אוהב אותך, אני מאוהב בך. זה בסדר שפיתחת איזה צ'אביות קטנה כזאת, איזה בטן נחמדה, זה בסדר, אני אוהב את זה, אני אוהב אותך. וכן, יום אחד אני, בעזרת השם, אני אקח אותך לריצה, זה עוד יקרה. ולאט לאט. הרבה מהמקובעות שלי אומרת, במה אתה יכול להתאהב? אני יכול להתאהב בפרוספקט מהעיתון, בז'ורנל, מה שנקרא. במישהו שהוא, יש לו איזה פוני על הצד, ויש לו איזה גבה כזאת נאה, ויש לו איזה טיפת זהה, ויש לו פחית קולה ביד. עכשיו, פחית קולה זה קל, אבל כל השאר זה לך, תתארגן על זה. ואז באמת, כי יש לי את המשפטים בל ידעום האלה, שהכתיבו לי מה זה יופי, והכתיבו לי מה זה כל שאר הדברים, אז זה מונע ממני להתאהב, כי מישהו, איזה הרדמנג' דה הרדזין, הוא החליט עבורי מה זה יופי. איזה דפקט עלך אחד שיש לו איזה חסכונות בילדות שלו, החליט לי מה זה יופי. אז אני לא יכול להתאהב באף אחד אחר, כי מישהו החדיר לי איזה משפטים לידעום. אברהם אבינו אומר לאשתו, שרה, הנה נא ידעתי, כי אישה יפת מראית. פלא גדול. מה, הוא לא ראה אותה רק ב... הוא אומר לה את זה בשלב נורא מתקדם בחיים, אחרי שהם כבר הרבה זמן. מה, הוא לא ראה אותה? ברור שהיה רואה אותה, כל הזמן הוא היה רואה אותה. אבל הוא לא היה רואה אותה בעיניים של אחרים. הוא אומר, בוא נגיליתי שגם אנשים אחרים חושבים שאת יפה. כי לא היה אכפת לו מה אנשים אחרים חושבים. הבן אדם לא ראה ממטר. זה היה בדיוק היופי של החיים. מה שיכול לאפשר לי להתאהב זה לא לראות ממטר איך זה נראה. נראות, רבותיי. הנה נעדתי, כי אישה יפת מראה, את באמת גם אנשים רואים אותך ככה. מה אכפת לי איך אנשים רואים את עצמי? ואם אתה תחיה ככה בצורה מתמידה, אז אתה תראה את עצמך כיפה, כי יש סוד בחיים שאתה נראה כמו שאתה רואה את עצמך. העולם רואה אותך כמו שאתה רואה את עצמך. וזה באמת מה שקורה. כי גם אם אתה תראה, ממש תעשה איזשהו ניסיון, ממש אחד לאחד, להעתיק את עצמך להיראות כמו הז'ורנל הזה שראית, ואתה אומר, וואלה, זה ככה, זה ככה טוב. זה טוב, זה ככה. זה לא יגרום לך להתאהב בך. אולי כן, מה אני יודע. אבל כל עוד אני מרגיש דחייה מעצמי וחוסר התאהבות בעצמי, כמו שאני היום, ככה, as it is, בלי שאתה צריך לעשות כלום, בלי תהליך, בלי קורס, בלי סדנה, בלי ללמוד, עכשיו, ותראה את הבן זוג שלך או את הבת זוג שלך, ואל תצפה ממנו להיות כמו משהו שהוא לא. אלא תראה אם אתה יכול לשחרר את המשפטים בידועים שלך כדי להתאהב בו עכשיו. זה מקובעות מחשבתית של הלב שלי על איך הדברים צריכים להיות. פלא גדול.
בלבד שיהיה מכחך לשם שמיים. אם אתה למדת את סוד ההתאהבות, אתה שם. זה סוד שיכול לתת לך עיניים של רנטגן. כי כשאני באמת מוציא את האנרגיה שלי על המשפטים בעל יד האום, אז אני מאבד את עיני הרנטגן שנתן לי הבורא, כי כל אחד ואחד מאיתנו יש לנו עיני רנטגן, ממש. עיניים שיכולים לזהות התאהבות אמת, כמו שיש אהבת אמת, יש גם התאהבות אמת. הרבה פעמים אני מוותר על זה, לחתוך את החיים בבשר החי, להגיד מה מסוכן, מה לא מסוכן, איך צריך, איך לא צריך. אני שואל את השאלות הלא נכונות. אני מפספס את הרנטגן שאני יכול, תפנה עכשיו את כל השאלות שלך, תקשיב, תראה את הבן אדם, אל תעצר לו בפוני. אל תעצר לו בדתיות שלו. תראה את הבן אדם, אם הוא מישהו שבא לך להתאהב בו באמת, אם הוא באמת מתאים לך, אם יש שם באמת חיבור, אם הוא טוב לך. לא היו ימים טובים לישראל. זה טוב, זה טוב לך. זה טוב לך להיות מאוהב. זה מרים לך את החיים. ואם אני לא מוצא את זה במרחב הזוגי, אז אני יכול למצוא את זה במרחב של החיים. לפנות את החיים שלי, כי בעצם בניסיון שלי של כוח, מה שרבי נחמן מזכיר הרבה, הכוח המכריח, אז נכון, יש כוחות מכריחים להמון דברים, ואף אחד, ואף פעם אין הכרח שאני אחלום. אני צריך להכריח את עצמי לחלום. אני צריך להבין שחלימה זה ערך עליון לא פחות מתפקוד. דרימריות, אני עובד על הנגלית שלי כאמור, זה ערך, זה ערך לא פחות גבוה. לא פחות גבוה מתפקוד. תשמור לך את הערך הזה בתוך החיים. כל רגע של התאהבות שחווית, אל תירק עליו. תדע לך שזה רגע קדוש, לא משנה מה היה שם. גם אם עשית את הטעויות של החיים שלך אחרי זה, שלך תשלם את הכנס הזה עכשיו איזה 20, 30, 40 שנה, עדיין, זה היה רגע קדוש. והיה לך את האומץ, כי אני מפחד, חלק מהפחד שלי מתאהב, זה הפחד שלי להיפגע. זה הפחד מהנפילה. זה ממש פחד. זה פחד, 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 לא, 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 לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה להיפגע. הדבר הכי פוגע בחיים זה לאהוב. לחיות עם בן אדם קבוע, זה הדבר הכי פוגע בחיים. כמו שכתוב, ויפגע במקום ההוא. זהו, יש התאהבות, יש פגיעה. תמיד. הפחד שלי הוא ליפול. התאהבות זה מה שקוראים בשפת האנגלית fall in love, השתבח שמו. כי זה ישר, זה נפילה בטוח. זה 100% נפילה. כל התאהבות זה נפילה. אבל כתוב, שבע ייפול צדיק וקם. שבע, הצדיק זה בעצם כוח ההתאהבות נקרא הצדיק, פלא גדול. כי אצל המקובלים הצדיק זה ספירת היסוד. ההתאהבות שלנו, ספירת היסוד וההתאהבות שלנו, המיניות שלנו היא לא קשורה רק ליחסי מין, היא קשורה ליחס שלך לחיים בכלל. לאיך שאתה מסתכל על החיים. יהיה לך המון כישלונות, אבל אתה לאט לאט תלמד את עצמך, תכיר את עצמך, מה מטיב איתך, מה מזיק לך, מה עושה לך חררה. אתה תוכל לזהות בזריזות יותר גדולה, ברנטגן, אביוזרים ואנשים לא טובים, ולהתרחק מהם. אבל כל רגע של התאהבות הוא יקר וקדוש. היה לו סיבה והיה לו תפקיד. המשיח הוא נקרא ברנפלה, בין הנפילות, פלא גדול. סוכת דוד הנופלת. כל העניין שלו זה הבן אדם מאוהב חסר תקנה. כל ספר תהילים זה בן אדם שהוא מאוהב חסר תקנה. זה דוד המלך. פשוט כל התדר של ההתאהבות שלו היה יומיומי. כל יום הוא היה מתאהב. כל כמה שעות הבן אדם היה חוטף איזו התאהבות. לכן הסוכה שלו נקראת נופלת, כי הוא כל הזמן falling in love. השתבח שמו. סוד דוד המלך. פלא גדול. פלא גדול. אספר לכם העשייה נפלאה מאוד. סיפרה אותה אשתי יקרה, שמשמריה, שמוסרת דרישת שלום ואהבה גדולה, אינסופית לכל אחד ואחת פה.
מעשייה מהדגל מחנה אפרים, רבי משה אפרים, מאיזה עיירה מופלאה בסלדיקוב כזה, משהו עם בית בסוף. סדילקוב. סדילקוב? סדילקוב, שכרך אחי, זה אלוף אתה. סדילקוב. סדילקוב, סדילקוב. רבי משה אפרים מסדילקוב. הוא נקרא בעל הדגל מחנה אפרים, יש לו ספר מדהים שנקרא דגל מחנה אפרים, ספר ממש מרגש. הוא היה נכד של הבעל שם טוב הקדוש, ממש. ורק כהקדמה לסיפור, אז כשהוא בעצם היה בהתחלה, היה לו גיל התבגרות רציני. הגיל התבגרות שלו שהוא עשה, זה היה למצוא את הזהות שלו האישית. הוא היה נכד של הבעל שם טוב. הוא היה כל היום לומד תורה, כל היום. מהבוקר עד הלילה, ישן כמה שעות קם, אוכל משהו קטן, לומד. הבעל שם טוב התחיל לדאוג לו, כי זה היה הבעל שם טוב הקדוש. אמר לו, בוא נעשה טיול. וכל פעם שסבא שלו מגיע, הוא אומר, וואי, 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 איזה... כל הזמן הוא רוצה להפסיק אותי מהלימוד. וזה היה לו... הוא לא רצה לצייר את סבא שלו, הבעל שם טוב הקדוש. מצד שני, הוא היה לו קטע, לא להפסיק ללמוד. וכל פעם סבא שלו רואה אותו לומד, הוא אומר, בוא, מה אתה ככה? בוא נצא לאיזה טיול. סבא, אני באמצע גמרא. נכון, אבל בוא נעשה טיול. והלך עם הבעל שם טוב לטיול. יום אחד הם הלכו והם פגשו איזה עובר אורח אחד, והבעל שם טוב שאל את העובר אורח הזה, תגיד, מה עם פלוני שחי בעיירה הזאת, פלונית? הוא אמר לו, תשמע, זה מתמיד גדול בלימוד, הוא לא מפסיק ללמוד כל היום. אמר לו הבעל שם טוב, איזה יופי, איזה זכות, הלוואי עליי שהייתי מתמיד גדול בלימוד, אין לי פנאי לזה, אני פשוט עסוק בלהתקרב לקדוש ברוך הוא. פלא גדול. הלוואי שהיה לי את הפניות. אני פשוט עסוק בלהיות אוהב יותר, בלהיות רואה יותר. אז אני לא יכול להיקבע לימוד בצורה מאוד מאוד מסוימת. אני לא יכול להיכנס לזון הזה שאנחנו רגילים להיכנס. מאותו רגע, רבי משה אפרים, בא אל הדגל מחנה אפרים, התמסר לשיטת הבעל שם טוב. פלא גדול. יום אחד, ובעצם כשהוא התמסר לשיטה של הבעל שם טוב, הוא הלך עליה בצורה הכי ארדקור שיש. הוא פתח את כל הלב שלו לשם, ממש. עד כדי כך שהוא אמר בפירוש שלו, כי איך אעלה אל אבי והנער איננו עימי? איך אני יכול להתבגר בלי להיות נער עדיין? לא מוותר לנער שלי, פלא גדול. ומספרים עליו, על רבי הדגל מחנה אפרים, רבי משה אפרים, שהיה לו איזשהו הסתייגות מרבנים שבאו מפולין. היה לו קטע שהוא לא הסתדר עם התדר הזה. הוא אמר, אני קיבלתי מהבעל שם טוב עניין מאוד מאוד מסוים, אלה הפולנים, הרבנים מפולין, הם כל הזמן באיזה, יש להם איזה עצבות כזאת ואיזה כבדות שאני לא יכול, לא בא לי בטוב. הם כל הזמן, הם בכוח מחייבים לעצמם, כל הזמן. בשם הדעת מחייבים לעצמם, מחייבים לגוף שלהם, לנפש שלהם. ואני למדתי לשכלל את האיברים שלי שיהיו כחטיבה אחת מדהימה ושיאהבו אחד את השני. פלא גדול. ואחרי זה שהתמזגו בהתמזגות מופלאה כל הגוף עם הנשמה ביחד, ולא יהיה ביניהם קונפליקט. ככה היה דגל מחנה אפרים. יום אחד בא לבקר אותו רבי מנחם מנדל מרימינוב, שהוא היה פלא גדול. הוא היה מתלמידיו של רבי למלך מליז'נסק, זכר פלאי לברכה. ורבי למלך מליז'נסק הוא נפטר, ורבי מנחם מנדל מרימינוב בא לקבל עצה מהדגל מחנה אפרים, מה עושים עכשיו שהרבי שלי נפטר? כי זה כאב גדול מאוד. זה כאב של התאהבות לכל דבר ועניין. אבל הדגל מחנה אפרים רואה את הרבי מרימינוב ואומר לעצמו, אוי, זה רבי מפולני. אני מה זה מתרחק מרבים פולנים? אני פשוט לא נותן לו אנרגיה. אני לא מביא לשם את האנרגיה שלי, והוא הביא לו איזה דיבור מאוד, מאוד מרחיק, מאוד קצר. אומר, רק שילך ממני הבן אדם הדיכוני הזה. רבי מנחם מנדל מאוד מאוד נפגע מזה.
כי הוא לא היה דיכאוני, הוא היה בן אדם של שערות נפש מדהימות. הוא ענה לו בצורה קצרה, ופתאום הוא ראה את הפנים שלו, והוא אמר, טוב, בעצם מה אני מדבר לעצמי? כמה תיאוריות יש לי על רבים פולניים? כמה דברים יש לי על רבים פולניים, אבל אני רואה פה בן אדם, והוא נראה לי תכלס בן אדם מדהים, והוא נראה לי שהוא אוכל עכשיו את הכאפה של החיים שלו. אז בוא נדבר איתו. הוא אומר לו, תגיד, היית פעם... היה לך פעם קשר רוחני עם איזה, עם איש גדול? הוא אמר לו, בטח, לא רק שהיה לי קשר רוחני עם איש גדול, אני שימשתי בעצמי את הרבי רבי אלימלך מליז'נסק. וואו, התרגש מאוד רבי משה אפרים, ואמר לו, וואו, אנא ממך, איש יקר ואהוב, ספר לי סיפור פלא על איש פלא. ולא יודע מה הולך לספר לו. אמר לו, אני אגיד לך, כשרבי אלימלך היה עומד בתפילה, היה לו קטע שכל העורקים שלו היו פתאום בולטים החוצה, כזה, ככה, כזה. אבל לא בדיוק ככה. מרוב התרגשות, הוא פשוט כל תפילה הייתה בשבילו איזושהי התרגשות מטורפת. אבל יש עורק אחד בגוף של האדם שהוא נמצא מאחורי האוזן. והעורק הזה הוא לא זע ולא זז ולא נע ולא מתגלה משום דבר. שום דבר לא מזיז את העורק הזה. רק הרגע שבן אדם נפטר, פתאום העורק הזה מתחיל לבלוט החוצה. אצל הרבי שלי, יום יום הייתי רואה את זה, פשוט מהבהב אצלו. הוא היה כזה בן אדם מתלהב, כל כמה דקות היה מתלהב, כאילו הולך למות מרוב התלהבות. הוא פשוט היה באורות על החיים, שהעורק הזה היה פשוט בן בית שלו. הבן אדם כל הזמן היה באיזה סוג של עיבוב מתמיד. אז זה הסיפור שלי. שמע את זה רבי מוישה אפרים, ופשוט נעמד ככה שותק. וכמה דקות פשוט שתק. ואז אמר, וואו, את זה לא הכרתי בחיים. גם אני רוצה כזה עורק. פלא גדול. תן לי מהחומר שהוא לקח, מה שנקרא. פלא גדול. וקיבל אותו בידיים פתוחות. הם היו באהבה גדולה זה לזה. פלא גדול. האם אתה מאמין באהבה? זאת שאלה מדהימה. אבל גם האם אתה מאמין בהתאהבות, זאת שאלה לא פחות מדהימה. כי ההתאהבות הזאת זה הפרפרים האלה שאל תוותר עליהם, כי הם מחזיקים את הקשרים בצורה הכי יפה שיש. אני קצת לומד להיות תבר מגל, לשבור את המגל שאיתו אני בוחן את החיים שלי, כי זה חשוב, ביקורת זה דבר חשוב, לבחון את החיים זה דבר חשוב, אבל פעם בכמה זמן לשבור את המגל הזה ולהגיד, יאללה כבר עם כל כלי הביקורת שלי, כי הם די דופקים לי את החיים, אז אני די צריך גם לדעת לשבור את זה כדי לקבל מגל חדש. אחרי שאני אתאהב, אני אלמד משפטים חדשים שהם אמונה יותר אמיתית, שהם יגעת, כלומר התגעגעת ונגעת, ומצאת משהו אמיתי, בזה תאמין, לא בשום דבר אחר. רק ביגעת ומצאת. תבדוק שהאמונות שלך עוברות את פילטר היגעת ומצאת. יש לנו בקשה גדולה, להסכים להתאהב, להסכים להתאהב בחיים, להסכים להתאהב בעצמנו, בנשמה שלנו, באישיות שלנו, בגוף שלנו, בבני הזוג שלנו, בבנות הזוג שלנו, בחברים שלנו, בילדים שלנו, בהורים שלנו. לא להיבהל מזה כשזה לא קורה, אבל לא להתייאש מזה שזה לא יקרה. כי זה יקרה. אם אני אחליט שזה שם, שבוודאי שישנה, אז היא תהיה שמה. איזה זכות.
שלך עשה בי כרצונך באתי ריק אני נכנע ליבי נתון לחסדך גם אם הכל ישלם ממני בתוכי קולך ישמע גם אם הכל ישלל ממני בתוכי קולך ישמע מן הכאב הוא ירימני וימלא ליבי באהבה מן הכאב הוא ירימני וימלא ליבי באהבה הנה אני כולי שלך אסיר בקרצונך אני באתי לך אני נכנע וליבי נתון לחסדך גם אם הכל ישלם ממני בתוכי קולך ישמע גם אם הכל ישלם ממני בתוכי קולך ישמע מן הכאב הוא ירימני ימלא Oh,
Oh,
הנה אני ומשלך עשה מגרצך אני באתי ריק אני נכנע ליבי נתון לך סליחה גם אם הכל ישלם ממני בתוכי תאיר הפלא, את יכולה, תודה רבה. תן רגע לחכם להביא הפלא.